סתם? אין סתם. אין מילה כזו סתם. המילה סתם היא סתם מילה. אין דבר כזה. שום דבר לא קורה סתם. ואנחנו לא מתעוררים? אז מה קורה? קרי, מקרה החיים, פוקס. מקרה? אומר הפסוק מפחיד בפרשת כי תבוא, ולא תלכו עמי קרי. והלכתי עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, אם אדם, הרמב״ם כותב בהלכות העניות, רבנו משה בר מימון, הענק הזה, כותב הרמב״ם, תדע לך, שאם בא בר מינן צרה על שונא ישראל, צריכים להתריע, צריכים לעשות תשובה, וגזור את העניות, יחזור בתשובה. אומר הרמב״ם, ואם לא, זו מידת אכזריות. מה זה קשור למידת אכזריות? ריבונו של עולם, מה אכזריות? זה לא עושה את זה, אז הוא לא עושה את זה, מה אכזריות? אומר הרמב״ם, אתה יודע למה? כי זה אכזריות, למה? כי אם לא חוזרים בתשובה מהמכה הקטנה, הקדוש ברוך הוא מביא מכה גדולה יותר. אתם מבינים מה זה? למה השם מקרה! מקרה? אוקיי, בוא נוכח שזה לא מקרה, עכשיו פצצה יותר גדולה. פאף! מקרה! יותר חזק! תגיד לי, אני רוצה להגיע. למה אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה? אני רוצה להגיד לכם משהו, אני עכשיו נזכר בזה ואני מזועזע עד עצם היום הזה. זה היה אולי לפני 15 שנה. אני חושב שאפילו רבי ציון ורבי יורם זוכרים את זה. פעם בא לפה מישהו. סיפר לי, אני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא עשה איתי הרבה ניסים עם אנשים. ניסים ונפלאות. ניסים ונפלאות. מקבלות של אנשים. אני משתמש בזכויות של הציבור. ניסים ונפלאות, דברים שלא יתוארו. לא אספר לכם עכשיו סיפורים. אני אספר לכם עליו. הוא בא לפה. היינו לומדים פה בזמנו. והוא בא עם הבן שלו, הוא היה עכשיו מספר לי. אמרתי לו, מה? אמר לי, זה אבא שלי. אמרתי לו, כן. אומר לי, בר מינן הוא חולה במחלה נוראה. והרופאים נותנים לו לחיות שבועיים שלוש. אמרתי לו, מה, הם נתנו לך ויזה לשלושה שבועות? זה מה שנתן לרופא, הוא לא מוכן לתת ערכה? הרופא נתן לו. מה נתן לו? הוא לא יודע איפה הוא גר. הוא לא יודע איפה הוא חי, הוא לא יודע אם הוא יחיה עוד דקה. אבל זה לפי הרפואה. ניגשתי לאבא, אמרתי לו, זה שמע הרופא? אומר לי, כן. אמרתי לו, אתה יודע מה השם אומר? אומר לי, לא. אני אגיד לך מה הוא אומר. אתה שומר שבת? אומר לי, לא. אמרתי לו, אם אתה עכשיו מקבל על עצמך שבת, אני מבטיח לך שאתה תחיה. אמר לי, איך אני יכול לחיות בלי סיגריות? אמרתי לו, מילא עוד שלושה שבוע אתה מפסיק לעשן. תרצה, לא תרצה, אתה מפסיק לעשן, לא? רבותיי, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן. אמר לי, לא. לא, השם ישמור אותך, נשמע. שלושה שבועות הוא נפטר. הוא העדיף להפסיק לעשן טבעי. מטורף!